שלום, כאן יוסי חבר מחברת וובילי. בסרטון הבא אני רוצה להראות לכם כיצד ניתן להירשם למערכת שלנו בקלות ובפשטות. אז דבר ראשון, ברוכים הבאים לחברת וובילי. כמו שאתם רואים אצלנו באתר, יש שני אפשרויות למימוש של ההקמה של האתר, או על ידי הקמה של מומחים, ואז צריכים ליצור איתנו קשר ואנחנו מספקים לכם שירותים של בנייה של האתר, בנייה מקצועית, כולל עבודה מול מעצבת גרפית, עבודה עם כותבת תוכן, מה שאנחנו נותנים שם את כל הניסיון שלנו ואת כל הידע שלנו, או הקמה עצמית עם 14 ימי התנסות, שבמשך 14 ימי התנסות האלו אין צורך גם להזין כרטיס אשראי. אוקיי? אז יש כמה אפשרויות, ללחוץ על הכפתור הזה, או ללחוץ על רישום חינם, כל הכפתורים מובילים לאותו הדף, או להיכנס לדף תבניות, שזו האפשרות היותר נוחה, לבחור באיזה תבנית אנחנו רוצים, פשוט לבחור את התבנית, לחיצה אחר תבנית. כאן אנחנו צריכים להזין למעשה את האימייל שלנו, והסיסמה. ניתן כמובן להירשם בפייסבוק בקליק אחד. אוקיי, לחיצה על פתחו חשבון. כמובן, כמו שציינתי מקודם, אין צורך להזין כרטיס אשראי בעת הקמת האתר, אז אנחנו נלחץ כרגע על הכפתור שלו עכשיו. אוקיי, כאן יש לנו למעשה 3 אפשרויות לסוגים של האתר: חנות וירטואלית, עם כוללת סליקה וחשבוניות, מוצרים, קטגוריות. אתר אינטרנט תדמיתי, כולל רק מידע ותוכן על החברה שלכם, או קטלוג מוצרים שלמעשה אפשרות להזין מוצרים וקטגוריות, אבל ללא אפשרות סליקה. בואו נבחר כרגע בחנות וירטואלית. אוקיי, הגדרות כלליות של האתר. אז דבר ראשון, ניתן להגדיר כאן איזשהו סאב דומיין בתור התחלה. לאחר מכן ניתן גם להזין דומיין חיצוני בהגדרות של האתר. נזין כאן עוד כמה פרטים: שם האתר, חברה. אוקיי, שפה, ניתן לבחור מבין 4 שפות, מטבע מבין 3 מטבעות. אוקיי, הגדרה של מחירי משלוחים, כרגע נדלג על זה. גם כאן ניתן להגדיר אפשרויות סליקה, כרגע אנחנו גם נדלג על זה כי אנחנו רוצים לראות את המשך התהליך. אוקיי, אז זהו, כרגע סיימנו להקים את החשבון. כרגע כבר יש לנו למעשה אתר באוויר. אנחנו צריכים עדיין להיכנס כאן ולהזין מוצרים וקטגוריות, אבל מבחינת הרישום סיימנו את התהליך. נוכל ללחוץ כאן ולראות שהאתר כבר קיים עם התבנית שבחרנו. מה שנשארנו זה להיכנס לעורך, להגדיר את המוצרים, את הקטגוריות, להחליף תמונות, להחליף טקסטים, והאתר שלנו עולה לאוויר. תודה רבה לכם ולהתראות.